התעלפות היא אובדן הכרה זמני בשל ירידה בזרימת הדם למוח. אירוע של התעלפות מלווה בנפילה אם החולה עומד או יושב, והשיבה להכרה היא באופן עצמאי. על התעלפות, המאפיינים שלה והגורמים לה, בסרטון הבא. בהתעלפות, ברוב המקרים יש ירידה של טונוס כלי הדם וטונוס שרירי. בשל הירידה בטונוס השרירי, אם האדם נמצא במצב של עמידה או ישיבה, הוא עלול ליפול ולהיחבל. עכשיו, סיבות להתעלפות יכולות להיות סיבות שפירות או סיבות פחות שפירות. סיבות השפירות שקורות גם באנשים בריאים, זה התעלפות על רקע וזו-וגלי או ירידה של טונוס כלי הדם. אם בשל בעלה, סתם בעלה פתאומית, או בשל לקיחת דם שגורמת לגירוי של כאב, בסך הכל הסיבה היא שפירה. סיבה נוספת לאיבוד הכרה זה איבוד הכרה תנוחתי, על רקע של שינוי תנוחה או אורתוסטטיק היפוטנשן, בגלל תרופות ללחץ דם, בגלל משתנים, או בגלל מחלות כרוניות. יש ירידה ברפלקס הווזומוטורי של כלי הדם. סיבה אחרת שיכולה להיות שפירה או שפירה פחות, היא תת לחץ דם תנוחתי. כלומר, אותו מצב שבו האדם קם ומתעלף מיד אחרי זאת, זאת בגלל איבוד הרפלקס הווזומוטורי של כלי הדם, שיכול להיות על רקע של תרופות נגד לחץ דם, ויכול להיות על רקע של מחלה כרונית כמו סכרת או פרקינסון. סיבה פחות שפירה להתעלפות הינה התעלפות על רקע לבבי. אם בשל הפרעת קצב מהירה שגורמת לכך שהלב אינו מזרים דם כיאות, ואם בשל מחלה של כלי הדם של הלב, כלי הדם הכליליים, ואם בשל מחלה של המסתם של האורטה, ובעטייה לא מגיע די דם למוח. קיים גם סיטואשונל סינקופה, כלומר למשל התעלפות בגלל שיעול, התעלפות בגלל צעייה מאומצת, או בגלל מתן שתן מאומץ, סיבה לא נדירה להתעלפות. התעלפות יכולה להיות גם על רקע מוחי, אם בשל פגיעה בכלי הדם שמספקים דם למוח, או בגלל אירוע אפילפטי למשל. לסיכום, להתעלפות סיבות רבות, חלקן שפירות וחלקן פחות שפירות. ברור ההתעלפות אינו חיוני, כדי לעלות על הסיבות הפחות שפירות. עלינו לזכור שכשליש מהאנשים התעלפו במהלך חייהם, 3% מהם התעלפו שוב. יותר מפעם אחת, שיש שכיחות גבוהה יותר בקרב בני משפחה דרגה ראשונה ויותר בקרב נשים.